ריקי, שמעתי את כל הסיבות הנימוקים שבקרותיהן את שוקלת לבצע פלה. ואני באמת מסכים עם כל מה שאמרת, אני לא מתווכח כמעט אחד מהנימוקים האלה. אבל משום מה, את לא התייחסת לצד הרפואי. עלייך לדעת שהריון זה מצב הרפואי המתפתח בתוך רופאיך. ולכן רק רופא בניסיון רב בהריונות בלתי רצויים, רשאי להעביר לך את הניסיון שהוא רכש במצבים כאלה. אני רופא בשנת 1963, ואני עוסק בזה כבר יותר מ-30 שנה, וטיפלנו בעשרות אלפי מקרים כאלו שבאמת היו בטוחות שהן חייבות לעשות הפלה בגלל שהיה להן סיבות מסיבות שונות. בסופו של דבר חלקם הגדול לא ביצע את הפלה. מה קרה איתם? הרי הם רצו לעשות מה היו בטוחות. לאחר שהביאו את התינוק לעולם, עד היום לא פגשנו מקרה אחד שמי שכזאת היום מצטערת על כך שבזמנו לא ביצע את הפלה. לעומת אלו שכן עשו, הרבה מאוד מצטערות על כך. לכן, על אף שאני רופא בלבט של עשרות שנים, אני לא יכול להבטיח לאף מטופל שהטיפול הניתוח יצליחו. דווקא בשטח זה אני יכול להבטיחך שאם לא תעשי, לא תצטרכי על כך. מאיפה אני יודע? אני לא נביא. אני רק יודע שעד היום לא היה מקרה כזה. לעומת זאת, מעט נערות שביצעו את הפלה לא מצטערות על כך. עלייך לדעת שאני בסך הכל רופא, ולכן אני מדבר אך ורק מבחינה רפואית, ולא תשמע ממני שום נימוק שהוא לא רפואי. לא דתי, לא ערכי, לא מוסרי, לא פילוסופי וכדומה. גם כן עלייך לדעת שבסופו של דבר זו החלטה שלך בלבד, אני לא מחליט עבורך. ואין לאף אחד רשות וזכות להתערב בהחלטה הזאת. בסופו של דבר הגוף הוא באמת הרכוש הבלעדי שלך. אני רוצה להגיד לך, היות שאת גם כן מנית איזה סיבות כלכליות, אני מציע לך להיכנס לאתר של אגודת אפרת, שם תקבלי תשובה לבעיות האלה הכלכליות. אני מאחל לך, ריקי, מה שלא תחליטי, שזה יהיה לטובתך. להפלה שמעה יפה על תוכנית סיוע שהחלה להפעיל אגודת אפרת הפועלת למניעת הפלות.